SpaceX של אילון מאסק והמפתחות של כלי הבינה המלאכותית קלוד ו-ChatGPT דוהרות לבורסה של ניו יורק בשווי כולל שחוצה את רף 1,500 מיליארד דולר. תשקיפים חוסים עסקאות הטק של 15 מיליארד דולר בשנה רק על כוח מחשוב וזינוק בהכנסות של יותר מ-100% ברבעון בודד. בזמן שבצמרת ה-AI חוגגים, חברות הטכנולוגיה מהדור הקודם מנצלות הגל להתייעלות אגרסיבית ומפטרות אלפי עובדים בעולם ומאות כאן בישראל. כדי לעשות סדר בפער הבלתי נתפס הזה, נמצא איתנו באולפן פרשן הטכנולוגיה רועי דימניק, מנכ"ל SQ Link Digital. שלום רועי. מה שלומך? בסדר גמור. טוב, מדברים פה על 3 הנפקות ענק שמתוכננות כבר ממש לחודשים הקרובים. אתה חושב שהשוק הציבורי בוול סטריט מסוגל לעכל 3 חברות בשווי מטורף של טריליוני דולרים בזמן כל כך קצר? אז באמת, קודם כל זה שווי דמיוני לגמרי. אני חושב שקודם כל השוק וול סטריט כן מסוגל, בטח בפן הכספי, אבל עד עכשיו בעצם היה מועדון הסגור של הגדולות הענקיות, זאת אומרת, אפל ומטא ואמזון, ובאמת פתאום השוק מחפש את הסיפור הבא. והסיפור הבא פתאום מדבר על AI ומדבר על שבבים ועל תשתיות, והוא רוצה להשקיע במשהו מה שנקרא זה. עכשיו, יחד עם זאת, ברגע שענקיות כאלה בהיקפים ובשווי כזה גדול נכנסות בבת אחת לשוק הוול סטריט, זה באמת יש פה איזשהו סיכון, זה יכול לייצר אפוריה מאוד מאוד גדולה, ולמעשה השוק, בוא נראה איך הוא יתרגם את זה, אבל זה באמת סיכון בו מאוד מאוד משמעותי. הסיפור בוודאי זה אנתרופיק, שנחשבה תמיד לשחקנית הקטנה יותר, היא עוקפת כבר בשורת הרווח את OpenAI, את ChatGPT. איך אתה מסביר את המהפך הזה? זה אחד הסיפורים המעניינים שיש. כידוע, OpenAI, ChatGPT, באמת יצא עם החזון של ה-AI, יצא בבאזוורד, ChatGPT, כולנו משתמשים, כולנו יודעים וכו'. יחד עם זאת, כשאנתרופיק באמת זיהתה את הפוטנציאל העסקי, והיא השקיעה יותר באזורים של לקוחות האנטרפרייז, בעצם בעסקים, בתכנתים, ומשהו שבאמת נותן added value אמיתי בשטח לארגונים מאוד גדולים. ברגע שחברה כזו, וכני כמנכ"ל של חברה, מגיע למוצר כמו קלוד קוד וכו', וחוסך לי אולי ומשפר את האיכות לעסק, אז אני מוכן גם לשלם. לכן, אם אני משווה בין השניים, ChatGPT באמת פועלת יותר למשתמש הקצה, שמוכר את השירות שלו בעשרות בודדות של דולרים, שזה לא הכסף הגדול. והחברות שבאמת חוסכות את העלויות המאוד מאוד גדולות האלה, מוכנות לשלם, וזה באמת הפער המשמעותי. כל החברות האלה שהן מגיעות לשווי הזה, הן לא מרוויחות את הכסף הזה, הן מגיעות לשווי כמעט בלי רווחיות. איך זה קורה? נכון, אז באמת פה זו שאלה מאוד מעניינת, כי צריך... OpenAI אפילו מראה הפסד. בדיוק, הפסד מאוד מאוד משמעותי, ובאמת המשקיע צריך באמת לבחון כאן לאיפה הכסף הזה הולך. אם הכסף הזה הולך לשיפור התשתיות, לייעול של השבבים, ייעול של המודלים וכו', אז יחד עם זאת אנחנו מבינים, והמשקיע הוא מבין שצריך פה לחכות. זאת אומרת, יש לו את הזמן, את האורך רוח, לחכות שהחברות הכי גדולות... המשקיעים בבורסה מוכנים לקנות חברה שמפסידה מאות מיליונים? אז התשובה היא כן לזמן הקצר. בהנחה ומשקיע מזהה שהמגמה היא לשיפור ולהתייעלות, ולהגדיל את הפעילות הזאת, התשובה היא כן. אם הוא לא יזהה שיש פה אסטרטגיה ברורה, ובאמת החברה הזו הולכת מפסידה מרבעון לרבעון, חד משמעית יש פה אירוע, והשווי שציינו קודם באמת הולך להתרסק. אילון מאסק מנסה למסגר את SpaceX, חברת החלל שלו, כענקית בינה מלאכותית ותשתיות, לא רק חלל. הוא מעריך אותה במשהו דמיוני של עשרות טריליונים של דולרים. זה חזון אמיתי, או הוא עולה על איזה הייפ ואיזה גל לקראת הנפקה ביוני? אז זהו, כאילון מאסק זה באמת אפשר להגיד גם וגם. הוא קודם כל אפשר להגיד SpaceX, כמובן חברה מאוד ענקית שמתעסקת בלוויינים, תקשורת, תשתיות מאוד מאוד גדולות. ובאמת הוא מנסה לצייר אותה כחברת AI. עדיין גרוק לא כל כך, אם מנסה להשוות אותה למודלים האחרים, המובילים, הוא עדיין לא שם, אבל יחד עם זאת אני חושב שכאילון הוא בסוף, יש פה השקעה, בין אם זה בתשתיות ובין אם זה במקומות מדבר אפילו על החלל, להקים אפילו תשתיות, אז באמת אני חושב שיש פה פוטנציאל מאוד משמעותי. רואים כאן חילופי דורות בעולם הטכנולוגיה? תזכרת קודם את כל הגדולים האחרים, אולי יש חילופי דורות, אולי הם הולכים לעקוף אותם והם הולכים ליפול.
אז אני לא חושב שזה באמת חילופי דורות, אבל כמו אולי מרכז הכובד של מה השוק מצפה לו. זאת אומרת, אם עד עכשיו באמת המשתמש הקצה היה מעין שער כניסה לעולמות הדיגיטל, לעולמות החיפושים, ובעצם ככה היינו קונים את המשתמשים, אז עכשיו העולם מדבר יותר על האזורים של הדאטה, על האזורים של ה-AI, על האזורים של ניתוח של נתונים כאלו ואחרים. ולכן יש פה שיתוף פעולה מלא בין אותם חברות. אנתרופיק למשל מתחרה במאסק, מצד שני, אנתרופיק תלויה במחשב העל שלו. זאת אומרת, יש פה איזה קשר. אז יש פה מערכת יחסים מאוד מורכבת, של גם יריבות מרה וגם סוג של שותפות. נכון. ובאמת זה נושא מאוד מעניין, כי באמת אנחנו מזהים עכשיו בצד העסקי שאין פה איזשהו הפעלה של משהו אמוציונלי. בסוף זה צד עסקי, ועכשיו אם יש שירות כלשהו שמשרת את הצד השני, את אנתרופיק מצד SpaceX ולהפך, זה קורה. אנחנו מזהים גם שיתוף... אבל המודל העסקי פה רווחי בכלל? איך אפשר להרוויח כל כך הרבה, שבו עלויות המחשוב, הרי זה בסופו של דבר, עלויות המחשוב הן עצומות. נכון, החברות שוות טריליונים, אבל אין רווח, ועלויות המחשוב רק הולכות ועולות. יש פה בסיס לתוכנית העסקית של החברות האלה? אז כמו שאמרתי, בעצם ברגע שחברה כמו אנתרופיק ויודעת ושמה לחזון את הלקוחות האנטרפרייז, ובאמת משהו קוראים עסקי, ומזהים שבאמת זה נותן ערך, ומשפר את האיכות, משפר את הביצועים, מצמצם אולי כוח אדם, ואנחנו מזהים... בוא נדבר על כוח אדם, אנחנו רואים שבמקביל להתעצמות הזאת, אנחנו רואים פיטורים של אלפי עובדים בעולם וגם בארץ. מה קורה שם? אז כאן באמת הייתי מחלק את זה לשתיים. חלק ראשון, כמובן, שוב, יש עדיין, אי אפשר להתעלם מה-AI שחוסך כוח אדם, חוסך איזשהו, משפר את האיכות, מעלה את השירות כלפי הלקוחות. יחד עם זאת, אני חושב שיש פה איזה מעין הייפ כזה, שאם בעבר היו קוראים לזה קיצוצים, היום אני קורא לזה בשם מודרני, אני מתאים את עצמי לעידן ה-AI. אני לא יודע אם באמת חוות משבר, או שמשתמשות בהייפ הזה של הבינה המלאכותית, כדי להתייעל, לעשות התייעלות אגרסיבית וקיצוץ משאבי אנוש. אומרים, תשמעו, ה-AI נכנס, אין לי ברירה, וזה איזשהו תירוץ, זה להתייעל, לפטר מאות ואלפי עובדים. בדיוק, אז אני חושב שבאמת זה השילוב של השניים, ובאמת, אם עד עכשיו נבנה ארגון על דברים מורכבים, תפעוליים, ועכשיו אני באמצעות ה-AI יכול לייעל את התהליכים הללו ולצמצם, אז חד משמעית כן. יחד עם זאת, כמו שאמרתי, אני בסוף מתאים את עצמי ל-AI, ולפעמים זה גם בא כתירוץ. כן, אני משתמש בזה. נכון. טוב, בעוד 5 שנים, מה ייזכר מהרגע הזה? לידת הדור הבא של האינטרנט, או בועת הטכנולוגיה הכי גדולה של דור ה-AI? אז כמו בשנות ה-90, באמת שהאינטרנט נכנס וחברות נעלמו, אז כן, גם כאן, לדעתי, דברים ייעלמו ודברים יהיו טובים יותר, פחות טובים, אבל יחד עם זאת, ה-AI הוא כאן, הוא להישאר, הוא לבוא ולייעל תהליכים, לשפר את האיכות, הפיתוח, והוא יופיע בכל, כמובן, כל סקטור אפשרי, בין אם זה ברפואה, טכנולוגיה וכו'. כבר מופיע. כבר מופיע. תודה רבה. זה הזמן לצאת להפסקה אחרי הסטארט-אפ שיעשה סדר ברכש של מלונות, במלונות וסביבם. וגוגל משנה את האינטרנט, וגם מועדון הגיימינג הראשון בתל אביב. תכף חוזרים.